שמי איילת זך, בעלת הקליניקה להתאהב בעצמי. אני עוזרת לנשים למצוא זוגיות בעזרת התאהבות בעצמן. למדתי כלי טיפול ואימון רבים, ביניהם אימון, NLP ודמיון מודרך, טיפולים אנרגטיים למיניהם ועוד. אני עצמי התחתנתי בגיל 37 והקמתי משפחה. עברתי הרבה מסעות, הרבה תהליכים, עד שמצאתי את בן הזוג הנכון לי. הרבה עליות ומורדות. בגלל כל התהליכים הרבים שעברתי, הגעתי לתובנה שככל שאני אוהבת את עצמי יותר, אני פנויה יותר ויכולה לתת יותר אהבה. כי איך אוכל לאהוב מישהו אחר אם אני לא אוהבת את עצמי? ככל שאני אוהבת את עצמי יותר, אני משוחררת מחסמים, מפחדים. אני יכולה להעיז ולפרוץ את הגבולות של עצמי, למצוא את הזוגיות שלי, לתת ולקבל אהבה ולהגשים את החלומות שלי. אהבה והכרת תודה הם מפתח חשוב מאוד להצלחה כמעט בכל תחום בחיים, בוודאי ובוודאי שבתחום הזוגיות. וזו המתנה הגדולה ביותר שאת יכולה להעניק לעצמך. לכל אחת מאיתנו יש את הדרך האישית שלה ללמוד, לאהוב את עצמה יותר ולהגשים את עצמה. בסרטון הנוכחי אנחנו נעבור תהליך קצר של פרידה וסליחה. תהליך של שחרור וסגירת מעגל. התהליך מתאים לכל מי שנפרדה מבן זוג או אהוב, גם אם הפרידה קרתה לפני שנים והיא עדיין לא סגרה מעגל. אם הייתה לך מערכת יחסים, בן זוג שנפרדת ממנו והוא פגע בך, נטש אותך, הכאיב לך באופן כלשהו, ועדיין לא סלחת לו, התהליך הזה מתאים לך. אם הייתה לך מערכת יחסים עם בן זוג שאהבת, ועדיין את מתגעגעת אליו, עדיין את מחפשת מישהו בדמותו, התהליך הזה מתאים גם לך. תהליך השחרור מאוד חשוב. כאשר אנחנו אוחזות בזיכרון של מישהו, בין אם מתוך כעס ובין אם מתוך אהבה וגעגועים, אנחנו לא מפנות מקום למישהו חדש ולמשהו חדש להיכנס, ואז אנחנו נפגעות. כאשר אנחנו כועסות ולא סולחות לאותו בחור, אנחנו בעצם לא סולחות לעצמנו. כאשר אנחנו משחררות בחור שאהבנו והתגעגענו אליו, אנחנו לא פוגעות בכלום באיכויות שלו ובתכונות הטובות שלו, או באיכות מערכת היחסים שהייתה לנו. תהליך השחרור מיועד לנו, לסלוח לעצמנו, כדי שנוכל לאפשר לדברים חדשים ולאנשים חדשים להיכנס לחיינו. תארי לעצמך את עצמך משוחררת, חופשייה, פנייך אל העתיד, ללא הכעס, ללא הגעגועים, פשוט פתוחה ומשוחררת. ממש דמייני לעצמך את התחושות הללו. נהדר. כעת אני מזמינה אותך למצוא לעצמך פינה שקטה ונוחה. רק לדקות ספורות. שכבי על מיטה נוחה או על ספה, ונתחיל. אני מזמינה אותך לנשום נשימה עמוקה ולאפשר לעצמך להתחיל להירגע. מצאי לעצמך את התנוחה הנוחה לך ביותר, כך שתוכלי לחוש את גופך נתמך ומוחזק באופן שטוב לך. ייתכן שתוכלי לשמוע או להרגיש את פעימות ליבך. תוכלי לשים לב לצלילי המוזיקה הנעימה, לשמוע את קולי. אפשרי לכל צליל לקחת אותך עמוק יותר, לשקט הפנימי שלך. כשאת משילה את כל המתח מעלייך, שלווה עמוקה יורדת ועוטפת אותך ברכות ובחמימות. את נעשית רגועה ושלווה יותר ויותר. אפשרי לעצמך למקד את תשומת ליבך בכפות הרגליים שלך. חושי את כפות הרגליים. אפשרי להן להיות כבדות ורפויות.
וההרפיה מתפשטת ועולה מעלה לשוקיים, לברכיים, לירכיים, ותחושה רכה של חום ונעימות עוטפת את הרגליים. קחי נשימה עמוקה ועוד אחת. הביאי את תחושת הרוגע והחמימות לאגן, לבטן התחתונה, לגב התחתון, ושימי לב לתחושה. שימי לב אם יש שם מתח עדיין. אם כן, אפשרי לו להשתחרר עם הנשיפה. וככל שאת נושמת ונושפת, את נרגעת יותר ויותר. האוויר נכנס ויוצא בקצב קבוע, פנימה והחוצה, פנימה והחוצה. את נושמת פנימה רגיעה ושלווה, ונושפת החוצה כל תחושה של מתח או של לחץ. ההרפיה ממשיכה כלפי מעלה לבית החזה, ללב, לריאות, לשכמות. הרוגע והשקט מתפשטים ומאפשרים לך לשקוע עמוק יותר ויותר לתוך עצמך, ולהגיע למקום שקט ורגוע בתוכך, מקום שהוא רק שלך. הרגיעה מתפשטת אל הכתפיים, הזרועות, ועד לכפות הידיים, והרגיעה עולה על הצוואר. יש אנשים שאזור זה נוטה להיות מתוח אצלם. אפשרי לכל המתח להתפוגג. שרירי הפנים נעשים רפואיים. הלסת התחתונה נשמטת ונעשית רפויה. חושי את שרירי הפנים רגועים, את כובד האפיים. אפשרי גם לקודקוד הראש להצטרף לרגיעה. שימי לב אם נשאר אזור שיש בו מתח. אם כן, נשמי אליו מספר נשימות ואפשרי לו להתפוגג. וכעת את יכולה לחוש את עצמך רגועה ושלווה. כעת חשבי על בן זוגך לשעבר. זכרי מה היה ביניכם. חושי את רגשותייך כלפיו. והיי בנכונות לשחרר כל רגש שלילי ולשחרר כל תלות שהיא. דמייני קרן אור מוזהבת היוצאת ממפתח ליבך. בקצה הקרן כדור אור מוזהב, ובתוכו נמצא הבחור שלו את מבקשת לסלוח ולשחרר אותו. דברי אליו, פני אליו בשמו ואמרי לו. עשית למעני כמיטב יכולתך, מתוך כוונה חיובית, לפי מיטב הבנתך וידיעתך. אני סולחת לך ומודה לך על כל מה שעשית למעני. אני משחררת אותך ושולחת אותך מחיי באהבה גדולה. אני סולחת לך ומודה לך על כל מה שעשית למעני. אני משחררת אותך ושולחת אותך מחיי באהבה גדולה. אני סולחת לך ומודה לך על כל מה שעשית למעני. אני משחררת אותך ושולחת אותך מחיי באהבה גדולה. דמייני את כדור האור המוזהב הולך ומתרחק אל האופק עד שהוא מתפוגג ונעלם בחלל.
דמייני כעת כדור אור זהוב יורד מלמעלה ועוטף את כל כולך. דמייני את עצמך עטופה בכדור האור הזהוב שאת מחייכת, שמחה ומאושרת. ואמרי לעצמך, אני אוהבת ומעריכה את עצמי, אני שמחה, אני חופשייה, אני מאושרת. אני אוהבת ומעריכה את עצמי, אני שמחה, אני חופשייה, אני מאושרת. אני אוהבת ומעריכה את עצמי, אני שמחה, אני חופשייה, אני מאושרת. דמייני את האור נכנס אלייך פנימה, ועוטף אותך מבחוץ ומבפנים, ומביא אל כל תא ותא בגופך את האהבה לעצמך, את השמחה ואת תחושת החופש והשחרור. כעת הזיזי את כפות רגלייך ואת ידייך, חושי את גופך, וכשאת מביאה איתך את תחושת החופש והשחרור, פתחי את עינייך וחזרי לכאן ולעכשיו. איך את מרגישה עכשיו? אני מזמינה אותך לכתוב לעצמך מה ראית, מה חווית, מה הרגשת, איך היה לך. אני רוצה להזכיר לך שלפעמים צריך לתת זמן לתהליך כדי לשקוע, ואת תמיד מוזמנת לחזור לסרטון ולעבור את התרגיל מחדש. אם אהבת והתחברת ואת רוצה שאלווה אותך לאורך הדרך שלך למציאת זוגיות, אני מזמינה אותך ליצור איתי קשר. הפרטים מתחת לסרטון. ואם את חושבת שהסרטון יכול להועיל לעוד נשים, בבקשה שתפי אותנו. שיהיה לך יום נפלא, מלא באהבה ובהכרת תודה על מי שאת. ביי.